מזמור ה' למנצח אל הנחילות, מזמור לדוד. אמרי האזינה אדוני, בינה הגיגי. הקשיבה לכל שבעי, מלכי ואלוהי, כי אליך אתפלל. אדוני, בוקר תשמע קולי, בוקר אערוך לך ואצפה. כי לא אל חפץ רשע אתה, לא יגורך רע. לא יתייצבו הוללים לנגד עיניך, שנאת כל פועלי אבן. תאבד דוברי חזב, איש דמים ומרמה יתעב אדוני. ואני ברוב חסדך אבוא ביתך, אשתחווה אל היכל קודשך ביראתך. אדוני, נחני וצדקתך למען שוררי, הישר לפני דרכך, כי אין בפיהו נכונה, קרבם הבות, קבר פתוח גרונם, לשונם יחליקון. האשימם אלוהים, ייפלו ממועצותיהם, ברוב פשעיהם הדיחהם, כי מה רווח? וישמחו כל חוסבך, לעולם ירמננו, ותסך עלינו, ויעלצו בך אוהבי שמך. כי אתה תברך צדיק אדוני, קצין נא רצון תעתרנו.